בערבית הסוסי חוטאני תרסוע, חמרי סוסי תגמלים. אבל מן דבר חי אלן, מן דבר פולח הסלווה. היו עובדים, כולו תאג'ר ילו, כולו סנחלאי תאג'ר ילו, תקועני התועלו, היה להם חנות, תקועני התועלו. הוניח את כולו גזי ומלוואי, כולו גנולה קולי ומן גוי מכה. והוניח את ג'לה זבניווה, בדים זבניווה, איש אינשי חיצו חשתלה קוליווה, חב בחדה חשתלה קולהווה, לעולם. קבלוואי חשתה קוליווה אינשי, קבלן אשה מרדול יקה.